수 쉬면 הפלאג מקבל ניצוץ? כן. מהסיר ניצוצה? כן. מה המתח שהוא מקבל? ומי קובע לו את המתח? זו שאלה בהסמכה כבר. טוב, אתה רואה פה את המטח? זה הסולנואיד. יש לו גרעין. רואים את המזלג? המזלג תפוס לבנדיקס. ברגע שהגרעין נכנס בפנים, הבנדיקס זז קדימה. הוא מחבר את הגלגל תנופה עם הגלגל שיניים הזה. אתם רואים שזה גלגל שיניים? הוא מחבר את הגלגל שיניים הזה עם הגלגל שיניים של הגלגל תנופה. יש פה מגע עליון, מגע תחתון. פה מתחבר הפלוס מצבר, ופה הולך לפה, אתם רואים? לתוך השדה האלקטרומגנטי של, של הסטארטר. אתם רואים שהפחמים מחוברים פה, והם מקבלים מינוס מהפחמים השניים. הסטארטר הזה בנוי מארבע פחמים. שתיים הם בשביל השדה המגנטי, ושתיים מינוס, הרקה. כשהחשמל מתחבר מפה לפה, מתבטל המינוס מפה והופך להיות פלוס. ואז הסליל המושך לא מושך יותר. רק הסליל המחזיק יחזיק אותו. אוקיי. לכל כבוד. נצייר את המגנט עצמו, פה יש לי N ופה יש לי S. הקווים האלקטרומגנטיים הם יוצאים בצורה כזאת. עכשיו תבינו שזה קווים, המון המון קווים, אין ספור. כל הדבר לצד הזה. שטף מגנטי, שדה מגנטי. עכשיו בואו נגיד לכם משהו. יש חוק בחשמל שאומר, וכדאי שתרשמו את זה, חוט שנע במעגל, לא במעגל, אלא בשדה מגנטי, מייצר מתח. מה למעשה כתבתי? שחוטים האלו בשדה מגנטי בעצם? חוט שינה שנמצא באיזושהי תנועה בתוך שדה מגנטי, הקצוות שלו יוציאו מתח. זה למעשה הסטרנטור. זה דינמו. אוקיי? אני לוקח ס...
שדה מגנטי. NS. NS. ואני מכניס פה ציר שיש פה בפנים חוטים. אני את הציר הזה מסובב אותו על שני מסבים, אוקיי? החוטים האלה מייצרים לי מתח. זה כל העיקרון של הדינמו. אם אתם זוכרים את הדינמו של האופניים, זה הדבר. אבל לא לפה אני רוצה להגיע כרגע. אני רוצה לראות, דבר ראשון אני אומר, השטף המגנטי הזה מייצר לי בעיה בתוך האוטו כשהוא קרוב לרכיבים אלקטרוניים. אני חייב לסכך אותו. מה זה לסכך אותו? אני ארביש עליו רשת, אני פשוט עושה את זה בצורה תאורטית. אני מלביש עליו רשת, מתכת, ומעריק אותו. אני ביטלתי פה את השטף המגנטי. זאת אומרת, השטף המגנטי לא יכול לצאת החוצה מפה. שמתי לב? השטף המגנטי לא מסוגל לצאת החוצה. כך אני מגן על מערכות אלקטרוניות. למערכת אלקטרונית, שטף אלקטרומגנטי זה סרטן בשבילו. הוא יכול לקבל בפנים פיקים ברכיבים האלקטרוניים, ואני מדבר על פיקים חשמליים שיגרום לו נזק אדיר למערכת. אבל יש מקום אחד שאנחנו כן צריכים פשוט. ואיפה המקום הזה? את השטף המגנטי, אנחנו צריכים, אנחנו זקוקים לו, כי בלעדיו זה לא יעבוד. סליל הצטה. ולועזית, כוי. לגני של כוי. פעם היה כהל אחד, וארבע כהלים. כן. חליק קוראים לזה. למה אנחנו צריכים פה את השטף האלקטרומגנטי? למה אנחנו צריכים את השטף המגנטי בתוך הסביב הצטה? בשביל להעלות את המתח. כמו שאמרת שהמערכות יכולות לקבל פיקים חשמליים. צריך להעלות את המתח למתח גבוה, למתח נמוך. מה כתבתי פה? אתה צודק. זה בשביל להעלות את המתח, אבל זה נעשה בצורה מתוחכמת, זה לא כל כך פשוט. מה כתבתי? חוט שינה בשדה מגנטי מייצר מתח. להפוך את הנוסחה. שדה מגנטי שינה בתוך על חוט, מה קורה? יצא מתח. בדיוק. אחד ועוד אחד זה שתיים. אחד ועוד אחד זה אישה שתיים. זה לא משנה מאיפה אתה מסתכל על זה. אוקיי. אז אני עושה פה משהו מתוחכם כדי לקבל יצירת מתח גבוה, שזה הניצוץ למעשה. ליבה. דבר ראשון, אני חייב ליבה. בכל סליל אלקטרומגנטי אני חייב ליבה. יש לי פה שני סלילים.
יחס הליפוף בין שני הסלילים האלה? 1:40. היה פעם 1:20, אחר כך 30, כשמגיעים למתחים מאוד גבוהים, זה הופך להיות 1:40. זה 1:50. כן, בהחלט יכול להיות גם 1:50. כל כמה שנים זה רואה? מה? כל כמה שנים זה... זה תלוי לפי הצרכים שאתה צריך במערכת. אף יצרן לא נותן לך במתנה יותר ליפופי בגלל העיניים היפות שלך. הוא צריך, מה זה? הוא אם הוא היה יכול לעשות 1:2, הוא היה עושה 1:2, הוא לא. הוא צריך את היחס הזה. אוקיי. אז רגע, אריה, כל ליפוף כזה של... סיבוב אחד, אז הוא עושה 40 סיבובים. והסליל הזה יהיה מאוד מאוד דק. והסליל הזה יהיה קצת יותר דק. אז צריך הפרשים. ברור, כי אתה מכניס את כולם בחבילה אחת. הבקבוק הזה שהוא סליל הצטה, שני הסלילים נמצאים בפנים. איך אתה תעשה 40 סיבובים אם זה יהיה באותו אופי? אני גם לא צריך לעשות את זה באותו אופן, אני צריך את זה חוט דק. שהוא... חוט האווה ואחד. נכון. החוט האווה יהיה האחד, והארבעים יהיה חוט דק. ואני אומר לך, דק זה כמו שערה, האופי שלו. אוקיי, איך מתבצע פה? איך אנחנו מנצלים פה את השטף המגנטי לקבל מתח גבוה, ניצוץ? לא, זה מה נעד, זה רוחה. סליל הצטה, חשמלי. אנחנו אומרים, חוט שנע בשדה המגנטי מייצר מתח. ואם אנחנו נהפוך את זה, חוט, שדה מגנטי שנע בסלילי חוטים, הסלילי חוטים מייצרו מתח. אני נותן פה פלוס, פה מינוס, אוקיי? נוצר לי שדה מגנטי? נוצר לי שדה מגנטי שעוטף, עוטף גם את השדה השני, את הסליל השני. עכשיו, איך אני גורם לזה שהשדה ינוע? כדי שהסליל המשני יוכל לתת מתח. אני פשוט מחבר אותו. מה שאני עושה, אני מחבר אותו, אין לי שטף מגנטי. אז פעם יש פעם, פעם יש פעם. מה יהיה פה? פלטינה. פלטינה של המפרק. נסגרת נפתחת, נסגרת נפתחת. אוקיי? אז מה שאני גורם, כשהשדה המגנטי מופיע, נעלם. מופיע, נעלם. אבל אני צריך את זה. כי אני רוצה להוציא מפה מתח של 40 קילו. קילו וולט. למה אני צריך את המתח הזה? אתה יודע? המתח הזה הולך לפלאק. הפלאגים מדליקים את הדלק, את התערובת, אוקיי? אבל איך אני מגיע למתח כזה? אני צריך להגיע למתח. אני בסך הכל, אני עובד פה על מערכת של 12 וולט, ואני רוצה להגיע ל-40,000 וולט, ואני מגיע. אין בעיה. קרה לך פעם שקיבלת ניצוץ ביד? כן, בייחוד לצטה, זה חתיכת בומבה. אני חתיכת. אבל לא קורה כלום. אוהב. זה חתיכת בומבה. אני הייתי למישהו שקרה, צחקתי על הטילים, אבל לא, אני דוקח. זה לא נעים, זה קורה. אבל בין הייתה בציודים, מנוע קונטיננטל של קומנקר, 6 סילינדר, אני הייתי שם את הידיים על הפלאגים ומחווה את המנוע. זה היה בצעירות, כן. ולא היה מתח כזה גבוה. עכשיו בוא נשאל שאלה.
אחרת. האם אנחנו צריכים את כל ה-40 קילו? להציג את הערובת, יש לי פחות בכלל. האם אנחנו משתמשים בכלל בכל ה-40 קילו? בכלל. אנחנו משתמשים אולי ב-12 קילו. אז איך הוא עושה את זה? כנראה שזה פשוט כשאתה במשך כאילו עם ההנאה, אז הוא מגיע יותר קרוב לזה, כשיהיה מספיק גבוה. אנחנו כן צריכים את ה-40 קילו, כי ככל שיהיה לי פה מתח יותר גבוה, אני אקבל איכות ניצוץ יותר טובה. אני צריך שהניצוץ יהיה חם, שלא יהיה קר. כי אם אני אקפיץ ניצוץ במהירות, וזה מהירות של אלפיות של שניות, הוא לא מספיק חם בשביל להדליק את התערובת. אז אני צריך את אני כן צריך את המתח הגבוה. יש סיכוי שזה יכול כאילו להישרף או משהו כזה עשינים? אם במידה והם... קורה, קורה שהוא נשרף, קורה שהוא מתקלקל. תראי, סליל כזה אמור את נוסעת 4-5 שעות, כן? זאת אומרת, כיוון אליו. עשי על זה כל הזמן תחת מתח. נכון. מה קורה? מתחמם, נכון? אז מה קורה לסילום? מתחמם? כן. בגלל שהוא כל הזמן תחת מתח? לא. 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 את רוצה שאני אוכיח לך? מה התדירות של ההופעת הניצוץ? מה התדירות? הלכיות של שניות. לא, הוא כל הזמן נמצא ניצוצות, אוקיי? מה קורה אם אני שם את הערך המצב? אני אתן לך חמש שניות. ספי, נכון? אבל מה קורה שאתה עושה ככה? ספי. לא, אני לא נשאר חום. לא. חום זניח מאוד. המהירות לא נותן את הורי להתחמם. הוא נכפה במדלת טוב. אז בעצם האוויר החיצוני בעצם נותן לו כאילו את ה... לא האוויר החיצוני. בעצם המהירות... הוא לא מספיק להתחמם. הוא לא מספיק להתחמם. הסליל עצמו לא מספיק להתחמם. אבל הוא בכל זאת להתחמם. כי באמת, התדר של המהירות שלו, של העבודה, הוא מאוד גבוה. וזה כבר צפוף אחד על יד השני. בגלל זה היום יש סלילי הצתה, כהל פר פלאג, ולא כהל אחד שמספק לכל הארבע. רק כדי שזה יהיה ספק כוח גבוה. נכון. הניצולת של הניצוץ שם היא הרבה יותר יעילה. עכשיו נשאלת השאלה, אם הסלילי הצתה מסוגלת את 40 קילו, מי קובע שיהיה 12? מחשב. אה? מחשב? לא, בחיים. מחשב יותר פקודה. תדלק לי חווה, תדלק לי חווה, אוקיי? אה. הבן אדם, מי שמניע. חיישן זה לפקודה. לא. משך הזמן שאתה טוען את הסליל הראשון? משך הזמן שאתה נותן מתח לסליל הראשוני? לא. בואו רגע נצור. ההתחממות שלו? לא. מה זה פלאג? פלאג זה אלקטרודה שיש ממולה עוד אלקטרודה שמעורקת לגוף. מה אני צריך מפה לפה? ניצוץ. ניצוץ. להקפיץ ניצוץ, נכון? המרחק קובע כמה קילו יעבור? יכול להיות שכן. לא יכול להיות, בטוח שכן. בוא אני אקצר את האלקטרודה הזאת. תראי איזה מרחק הוא צריך לקפוץ. מה, התגובה שלו היא הרבה יותר איטי, ורע, זה החלש. זאת אומרת, אני אומר שלמרחק כזה שיקפוץ ניצוץ מקצה אחד לקצה שני, אני צריך 40 קילו.
שאתה... אוקיי? אתה מקטין את הרווח. יפה. אז מה אני עושה? אני מקטין את הרווח, ואז את המרחק הזה, אני מספיק לי 7 קילו. לא, אתה לא יכול, כי לא זאת המטרה. עכשיו בואו תגידו לי, מה הניצוץ צריך לקפוץ? את מה? את מה הוא צריך לקפוץ? הוא קופץ במקום המקום. את הרווח. אוקיי, מה יש בזה? אוקיי. רגע, זאת אומרת, אוויר מייצר לו עוד התנגדות. לאוויר יש התנגדות. אז ככל שהמרווח יהיה יותר גדול ויהיה לי יותר אוויר, אני אצטרך מתח יותר גבוה. זאת אומרת, מה שיש לי פה כרגע זה אוויר. אבל מה קורה בתוך המוכנה? מה קורה בתוך הצילינדר? זה לא אוויר נקי, זה אוויר עם תערובת. תערובת של... מה היחס תערובת? אחד ל... אחד ל-14.7. אחד ל-15. אוקיי? זאת אומרת, יחידה אחת דלק, 15 יחידות אוויר. זה הנוסחה, זה התערובת. התערובת הזאת היא מוליכה חשמל, או יש לה התנגדות? התנגדות. אבל היא מוליכה. היא רטובה. דלק זה דבר רטוב. זה דלק. זה מה שאנחנו מחפשים. שידלק, נכון? אני לא מדליק אותו סתם, ברגל. אני מדליק אותו בתוך המוכנה. עכשיו מה קורה? אז אני אומר שלמרחק הזה, כשיש לי תערובת בפנים, מספיק לי 7 קילו להדליק אותו. זאת אומרת, להקפיץ את הניצוץ. אבל זה הכל? לא. איזה פקטור עוד יש בתוך המוכנה? בתוך מה? בתוך המוכנה. יש לי עוד משהו בפנים. יש לי תערובת, יש לי ניצוץ, מה יש לי עוד? כניסה. בדיוק. יש לי לחץ. ומי קובע את המתח? אך ורק הלחץ בתוך המתח. קומפרסיה. ככל שהקומפרסיה תהיה יותר גבוהה, ככל שהקומפרסיה תהיה יותר גבוהה, ככה אני צריך פחות ניצוץ. למה? האוויר צפוף. אז ההתנגדות יורדת. ניצוץ יותר קל לא לקפוץ. אז מי קובע את המתח שיהיה בתוך ה... בפלאק? שיהיה על הפלאק? לחץ פלאסי. בדיוק, רק הקומפרסיה. נכון ש... התערובת חשובה, והטמפרטורה חשובה, וסוג הפלאק חשוב, וסוג החוט חשוב, אבל מי שקובע בסוף, מה המתח שיקפוץ בפלאק, זה אך ורק הקומפרסיה. מה זה אומר הקומפרסיה? קומפרסיה זה לחץ שנמצאת בתוך המוכנה. שבעצם הוא נמדד לפי המרחק, לפי הלחץ, לפי כל ה... בכל התהליך הזה יש רק תהליך אחד שהוא יעיל לנו, זה עבודה. אני רוצה את הניצוץ, אני רוצה שהוא יעיף לי את המוכנה למטה וייצא לי מעגל, שיעשה לי תנועה. אוקיי? זה נקרא קומפרסיה. הלחץ שיש בתוך המוכנה נקרא קומפרסיה. איזושהי שאלה. מה? ראיתי כמה סוגים של פלאגים שיש להם
3, 4, טבעת. מה ההשפעה של זה לקומפרסור? מה, איך הקומפרסור משפיע על זה? אין שום השפעה, זה לא השפעה על הקומפרסיה. הפלאג לא יכול להשפיע על קומפרסיה. איך הקומפרסיה משפיע על זה? אתה צריך להבין את היצרן, למה הוא ימצא פלאג כזה. היום יש את הפלאגים של האירידיום, שהם, אין להם שחיקה, הם לא נשרפים. זאת אומרת, אחד ל-100 אלף קילומטר אנחנו נפים מצאת, אתה יכול לפעמים יותר. אבל היו בזמנו, נכון, אתה צודק, שהיה מצאת, שהיה לו 4 אלקטרודות, בצורה כזאת. למה היצרן רוצה לעשות דבר כזה בכלל? למה הוא לא מסתפק מה שכולם יעשים? הוא רואה איך הלחץ מתפזר מעל הבוכנה. הוא רוצה להקפיץ ניצות תמיד שיהיה במרכז של הלחץ. עכשיו, הרבה פעמים במנועים הלחץ בורח מנקודה לנקודה בתוך הבוכנה, אבל, איך אני אסביר לך את זה? אבל הוא תמיד שואף להיות במרכז של הבוכנה. גם הבוכנה מתוכננת ככה, שיש לה שקע, במיוחד הדיזלים, יש להם שקעים, יש להם כל מיני הגבעות, כדי לקבל עירבוב של התערובת, וכדי לשמור אותו במרכז ה... הצילינדר, מעל המוכנה. ברגע שקופץ פה ניצוץ, הניצוץ מחפש את הלחץ הדיך גרגור, נכון? אמרנו את הקומפרסיה. אז אם הקומפרסיה, הלחץ, מתבצר במוכנה, בנקודה מסוימת, אם זה המוכנה, והלחץ, במקום שיהיה בול במרכז, הוא טיפה פה. אוקיי? זה הצד הנגדי שלו מנהיגה. תמיד ניצוץ אחד יקפוץ, לא יקפצו ארבע. יקפוץ לצד הנגדי של ה... הוא יקפוץ כמה שיותר קרוב ללחץ המקסימלי. כי שם למעשה ההתנגדות שלו היא הכי נמוכה. הוא יחפש לו את הדרך הכי קלה, איפה שהכי נמוכה. איפה שההתנגדות שלי נמוכה, ושם אני אלך. כל מה שאומרים על הפלאגים שזה יותר טוב שזה זכר כך? אחד. בוא, אם אתה תשאר צמוד להוראות יצרן, איזה פלאג לשים במנה, זה הדבר הכי טוב. היצרן עשה מספיק בדיקות, ותאמין לי שהוא רואה גם כן, בסימולטורים, הוא רואה איך הדלק מתנהג לפני, בתוך הצילינדר. איך הוא מתערבב, מאיפה הוא אמור לקבל את הניצור, האם מהצד הזה, מלמעלה. יש המון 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 טכנולוגיה בדבר הזה. לדעת איפה לשים בדיוק את הפלאג. גם שיהיה לו טמפרטורה נכונה. יש לנו המון שיקולים לצילינדר כזה. אתה רואה את זה מתחילת צילינדר אחד, אתה מבין שה... אנחנו מדברים על ארבע צילינדר, שזה נראה, נכון, אצלי באוטו זה שני צילינדר, אז זה פחות בעייתי. אבל זה המטרה. אז לידיעה, פה אנחנו מנצלים את השטף המגנטי, ופה בסולנואידים, זה בעיה, הוא מייצר. גם האלה מייצרים שזה כל מיני טובים, המבשרים. בגלל זה אתה רואה כי הצרפתים עשו משהו אידיוט. הלכו, שמו את ה-BCA של הצרפתים בתוך הבית של הפיוזים, בתוך הבית מבשרים. וזה מתקלקל. כל כך מתקלקל. אני חושב בודי עם הממסרים עם הכל. כן. מה, אצלנו לא? נמצא הבית פיוזים שהוא מחובר ל-BCM, אבל יש גם כן ממסרים כמה ממסרים במערכת שלנו. זה יכול לעשות בעיה, וזה גם מתקלקל אצלנו. את ה-BCM צריך להרחיק אותו מכל האלקטרומגנטיות.
או לסכך אותו באיזושהי צורה. אפשר גם פנימית לסכך אותו. איך אפשר חיצונית? חיצונית? קח רשת בזה של חלון. תעטוף אותו, תערק אותו לגוף, ביטלת אותו מכל רעשים. כל מה שיש רעש, זה נקרא רעש אלקטרומגנטי, ביטלת אותו. פה אנחנו חייבים לנצל את, את הפונקציה הזאת שיש לי כאן שטף מגנטי כדי שהסליל המשני מייצר לי מטר גבוה, וזה חשוב. אז נגיד כל לא... אבל נראה לכם הגיוני ש, שזה המערכת של הסליל הצטה? אתם יודעים כמה, כמה הנקודה הזאת היא חשובה? פלוס הוא מקבל מהסוויץ'. אבל המינוס, אני צריך למתג אותו. ואני ממתג אותו על ידי פלטינה שהיה בדיסטריבוטורית, היום כבר אין פלטינה, אז מי ממתג לי? מחשב. מחשב זה דבר מאוד כללי. טרנזיסטור. טרנזיסטור וממסר, זה אותו דבר. כשיש לי סטור אלקטרוני, אתה יכול למתג אותו במהירויות מטורפות, בתוך המחשב. לא, אז אמרתי מחשב. כל דבר תגיד לי מחשב. הרי, זה הקו היחיד שיש לי שם. כן. יאללה, בוא תדיקי. יאללה, בוא נקום. העבודה לא מספיק מעניין כל רגע. תגיד לי, אתם בהנדסאים, למדתם על לפלק בפלטינה? כן. כן? אז בוא תסביר לי מה תפקיד הקבל במערכת. אתה יכול להניע אוטו עם פלטינה בלי קבל? לא. מה התפקיד שלו? איתן את ה... אה? איתן את ה... הוא מקבל נגיד 12, לעשות את ה... למה אתה קורא לנהל כאילו? זה הקבל שלו. אתה תדבר שלו. סליבים עושים את העלייה שלו, הייתה? לא, יש לו תפקיד מאוד חשוב, הקבל. איתן ללפוק, איתן ללפוק. והקבל ממוטט את הסדר. ממוטט? ממוטט. מה אתה אומר? תסביר לך. תסביר לי למה. אה? תסביר לי למה. אני צריך להסביר לך למה. הנה. אוקיי. זה סליל צטן. לא כל כך רואים את זה. זה קבל. אבל אתם רואים שיש פה סליל ראשוני, יש סליל משני, הוא בחתך. אתם רואים שפה יש 15? שזה סוויץ', אחד שהולך לדיסטריבוטור, ומה יש עוד בדיסטריבוטור? יש קבל. אה? מה זה ארבע? ארבע זה למפלג. ארבע, לא, כן, הולך למפלג, במרכז של המפלג. זה המתח הגבוה, פה פורץ המתח הגבוה. בתוך המפלג יש קבל. והקבל מחובר זה קבל הציר עם ארבע פיקות, מתחיל להסתובב, פותח וסוגר לי את, את המגע. אוקיי, זה הפלטינה שלי. אבל מה הקבל עושה פה? ניתן. מה עושה? ניתן. נכון, הוא ניתן. בכמה בולטים?
בערך, ממוצע. כמה פה אתה הקבע ניתן? 300 וולט. 300 וולט. אתה החזקת פעם קבל ביד? של טעון? של המעברים אצלם. כן, גם של המעברים. קיבלת את זה? אני את זה. יופי. אז זה המתח. זה המתח גבוה. למה אנחנו צריכים פה מתח כזה גבוה? מה הסיבה? להעביר את החשמל, את ההצקה, שיהיה אני בסליל, זה. אני אומר, יש לי פלוס מינוס, בסליל. מינוס אני מקבל מפה. אבל ברגע שהפלטינה נפתחת... אז היא מבססת אותו. המתח פורץ מהקבל לתוך זה. זאת אומרת, אני הופך להיות פלוס פה. קודם הייתי מינוס, עם הקבל אני פלוס. ויש לך גם את הפלוס 15. אז מה קורה כשיש לי שני פלוסים? יש לי פלוס 15. זה מעגל לא תקין, כי הוא לא יעבוד. ומהצד השני יש לי את אחד, גם בפלוס. מה אמרת? שזה לא יעבוד. פלוס זה פלוס? נכון. זה לא יעבוד. וזה מה שאני רוצה. אני רוצה שהמעגל הזה, זה לא נכון שהוא לא יעבוד. כי מה יש לי פה? לא. מה יש לי פה בפלוס 15? יש לי 12 וולט? כן. מה נניח? מה יש לי פה? לא נניח. 300. פה יש לי 300 וולט. זה פוצץ את המעריך. יש הפרש פוטנציאלי? כן. אבל מה עושה ה-300 וולט? הוא ממוטט לי את השדה האלקטרומגנטי. הוא ממוטט אותו לאפס. כי הוא עושה את זה בצורה הפוכה. הוא בא מהצד השני ונותן לו סטילה פלוס. וזה מה שאני רוצה, ממוטט אותו לגמרי. כי ברגע שאני ממוטט אותו לגמרי, אני אקבל השראה בשני הכי טובה שלי. ואז יש את הניצוץ, ואז הוא הולך לה... זאת אומרת, אם לא יהיה לי את ה-300 וולט, יהיה לי בלגן, יהיה לי פה בלגן עם שטף מגנטי. הוא לא יצטרך לכבות את עצמו עד הסוף. וזה כל הזמן יעשה בלגן, ויהיה לי שאריות, והסליל המשני לא יעבוד כמו שצריך. אז אני חייב את הקבל. בלי זה אני לא אניע את המנוע. אני לא מסוגל לייצר מתח איכותי, אני לא מסוגל לתת מתח גבוה בלי הקבל. וזה אתה רוצה להגיד לי לא לימדו אתכם בניסיון? לימדו, עכשיו הזכרתם. הזכרת. לא, באמת, אני גם, 11 שנה, אתה עובר למחשבים, אתה מתחיל לשכוח את הבסיס. אבל בוא. המעגל הזה, שזה מעגל פשוט ידעו מלפני 30-40 שנה, האם הוא קיים גם היום? בור אותו דבר. כן. אבל בצורה מוכשרת. הרכיבים בתוך המחשב. כן, אבל הוא בור אותו דבר. לא השתנה שום דבר. אבל את זה הרבה יותר קל להבין מאשר להיכנס לתוך האלקטרוניקה של המחשב ולהתחיל לחתן לפני. אבל אני מבין את הרעיון, אני מבין איך זה, איך נוצר הניצות. מי צריך למוטט את מי? למשל, יהיה לי הפרעה ברדיו. והיו לי את המקרים האלה. מדליק את הרדיו, אני שומע טיק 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 בתוך הרדיו. אני יודע תכף שזה הניצות. מכניס לי את ההפרעה הזאת. אם אני שומע זמזום ארוך, אני יודע זה מהדבר הזה. אבל זה צריך, אם אתה מבין את המעגל כמו שצריך, אז אתה מבין מה זה משפיע על דברים אחרים. זה חשוב. טוב, חברה, אני טייפתי. מה אתם אומרים? שאני עייפה מתחילת השיעור. תמשיך. לא, אבל סך הכל זה חומר מאוד מאוד מעניין. לא, אבל
ומפה אפשר להתפתח לדברים אחרים. ואנחנו שיעור הבא, אנחנו נעשה, תכבד את הדבר הזה. אני בשביל להצליח לחבוד דבר, צריכה להיות על שתי כיסאות פלוס. אני רוצה לשיעור הבא, בגלל שדיברתם על מגזרים היום גם כן, ותנסו לא להעתיק את זה מגוגל. לבנות ממסד? צריך להעתיק. מערכת עצור באוטובוס. מה זה? אוטובוס? כן. זאת אותה מערכת, לא? לא. לא, רגע, מה זה? אתה מדבר על הסיבולים, על הסיבולים. לא, לא, לא. בתוך. בתוך האוטובוס, מהנהג, יש לו שלט עצור. יש לי את זה מצולם, מהלימודים עשינו דבר כזה. זאת אומרת, שהנוסעים לוחצים את הכפתור? עם הרגלי יחוד. נדלק לו עצור. זה עוד קיים? כן. כן? כן. לא יודע, לא יודע. לא יודע, סתם באוטובוס 30 שנה. אבל לא שאלה. בוא, זה היה. אז פעם אחת שלי עשיתי אוטובוס, היה חוד. ובמושכת. לא, במושכת. לקחת, לא פרמון. אה? היה פרמון. פרמון. ונתלק עצור. לא. כן, גם היה עצור. אני צריכה לנסוע. תלך עדיין, לא פנס. ואני אומר לנהג על התרים. אגב, אתה יודע שנתקעתי עם המעגל הזה? כן. שעשו לנו את התחנות, נתקעתי עם המעגל הזה. כן. אני בא וחתור לו את זה. מה הרעיון פה? אני נוסע, יושב באוטו, יש לו כפתור בצד, לא את החוט הזה, מה שהיה פעם. אתה לוחץ על הכפתור. הפנס נדלק. אבל הוא עוזב את היד. ממשיך להיות היד. אני יודע מה יש לזה. הוא ממשיך להיות היד. איך הוא נקבע על הצור? כשתהיה תפתחת? בדיוק. אתה יודע, נפתחת או נקבע? יאללה, מי עושה את המערכת החשמלית? אני יכול לחפש אותה. אל תחפש שום דבר, ואם אתה מעתיק מהטלפון... אבל שיהיה לי קומפינת מאבא. אה? שיהיה לי קומפינת. אבל אני בעצמי לא זוכר את זה. תתאמץ. אני לא זוכר איך זה בנוי, יש לי את זה בנוי בזה, וגם להרכיב את זה אני רוצה. אוקיי, אני אגיד לכם מה הרכיבים שאתם צריכים. רילי... שני רילי. אתה רוצה שנכין אותו? כן. וסרטטו. ואם יהיה טעות בסרטוט, אני אענה על זה. אוקיי. שני ממסרים. שני ממסרים. מפסק אחד. על יד הנוסע. ומפסק שני כזה, מתק שני. ומפסק שני... בדלת. כשאת נפתח את הדלת, הוא מנתק את המעגל. טוב, תנסו. תפסיק לחפש את זה בטלפון. יא מעתיק אחד. הנה המעגל. הנה המעגל. עם גילי אחד אבל עשו את זה. אה? תראה. לא יודע אם תצליח להאמין, אבל עשו את זה ככה. אל תחפש, תנסה לבנות. תבנה את זה על דף. הדף יכול לסבור אותך. הדף יסבור אותי הרבה. נו, די, תעזרוק את הדף, תעשה אחר. הרילאים האלה זה הדברים האלה. נכון. נכון? רילאים זה ממסרים. כן, ממסרים. אוקיי. המפסק זה מה שנפתח לסגור כזה. תראי, המפסק שבדלת... אז אני מצוות מעגל... תקשיבי, יש מפסק כזה, זה ציור של מפסק, שזה על יד הנוסע,
ויש מפסק כזה. שהוא בדלת. שזה המפסק שנקטב. שמנתק. נכון. כל עוד שהדלת לוחצת על זה, המעגל פתוח. כשהדלת נפתחת, הוא מתחבר. כן. אוקיי? יש גם הפוך בצורה הזאת. שזה כאילו בעצם אמור דווקא לעלות. וזה אמור לתת למגיע שזה... כן. פעם זה היה באמת עם החוט בטייגרים, בלילה שלי. היית מושג בחוט, היה מופיע לך צלצול, והמנורה הייתה נדלקת. והיו משתמשים בפעמון של הצלצול לקבל את המינוס משם. טוב, תנסו. לא מסובך, אבל צריך להיות קצת טריקי. טריקי. כמו שבבית המדרגות, יש גם סגיר. נכון, מתחלף, תראה. מתחלף, מתחלף. אתה יודע איך זה נכון לנושא? וואלה, אתה יודע, למדתי את זה בו. לא משום שנה. יש לי את זה פה ככה, אבל אני יודע, אני ממש מחפש ואני אנסה לבנות את זה גם. לא, זה לא בבנייה כזאת. אני רוצה שזה יהיה מסורדת על דף. לא, אני מסורדת. על דף, ברגע שזה מסורדת, אני מכיר אחרי הנקודות, פלוס, מינוס, ואתה נדלק או לא נדלק. גם בהחדר מדלות, אתה מצפה מחר, אתה לא נדלק, אתה מדלות, אתה לוחץ, עוזב, נכון. הוא נדלק, ונשאר דולק. נכון, נכון, נכון. לפי הזמן שקובעת, שיהיה דולק. נכון. אבל זה כבר יחידה אלקטרונית נוסעת. מה שאתה טוב, כמודים. יאללה, לכו הביתה. יאללה, הביתה. מה אנחנו נדלת שבדור מהמצפה? מישהו רוצה קצת? יש לי שבת שלך רגילה. יש לי חתונה כבר לפה. מה שבאת? פעם אחרונה שאני אגיד את זה. מי צריך פה? זה צריך את השנים, טוב? לא יודע איך. או שבעצם רק להוריד את האורות למזגן, זה לצאת, נכון?